כבוד סגן היושב-ראש, חברי וחברות כנסת, אני רוצה להגיד לכם, כל מי שדיבר פה, מהימין בעיקר, תתביישו לכם, תתביישו. אתם נזעקים כי המעשה של החייל הוא על מצפונכם. במשך חצי שנה של טרור משתולל ברחובות, אתם מתלהמים, אתם מסיתים כאחרוני הטוקבקיסטים. השר ארדן אומר, כל מחבל צריך לדעת שהוא לא ישרוד את הפיגוע שהוא עומד לבצע. אפשר לראות במחבלת גם אם היא על הרצפה. אומר השר בנט, שר החינוך במדינת ישראל, מחבלים צריך להרוג. אומרים רבנים במדינת ישראל, הרב שמואל אליהו, לשפוט חיילים שמשאירים מחבל חי אחרי פיגוע. הרב הראשי יוסף, רק השבוע, מצווה להרוג מחבל עם סכין. חברי כנסת, מוטי יוגב, מחבל דינו חד משמעית להרג. ליברמן, אף מחבל לא יצא בחיים משום פיגוע. ואפילו מהאופוזיציה, חבר הכנסת לפיד, מי שמוציא סכין או מברג צריך לירות בו כדי להרוג. כל ההתלהמות הזאת, כל ההסתה הזאת, שאתם במקום לטפל אמיתי בטרור ולפעול נגדו ולייצר פה סיבה להפסיק את המוטיבציה לטרור, אתם נותנים בעצם גיבוי. גיבוי נתתם לחייל הזה שלקח את החוק לידיים. תתביישו לכם בהגנה שלכם עליו, כי בהגנה שלכם עליו אתם מכפישים את כל חיילי צה"ל, ואתם פוגעים בכל חיילי צה"ל, כי אם אתם אומרים שמה שהוא עשה בסדר, אתם מכפישים את כל חיילי צה"ל שאתם לכאורה טוענים שהם נוהגים כמוהו, והם לא. לא כל חיילי צה"ל הם כאלה, והעובדה שלא יוצאים נגד אותו חייל היא העובדה שבה אתם מכשירים חיילי צה"ל לפעול בדרך הזאת. ואתם פוגעים כך בצה"ל ואתם פוגעים כך בכולנו. וזה לא מפתיע אותי, כי אתם בעמדה שלכם ממשיכים ופוגעים כל הזמן ברצון שלנו לשמור על מדינת ישראל ועל החזון הציוני. ולא יעזור לכם כל הזמן שאתם תמשיכו להגיד שאנחנו פועלים נגד ולהשמיץ אותנו. אנחנו אלה ששומרים על המוסר של המדינה הזאת ועל המוסר של חיילי צה"ל, והרצון שלנו לשמור שנצליח לקיים פה מדינה שפויה ולשמור על נפשותינו. חוט מקשר עובר בין הסיפור הזה של החייל להצעת חוק הזאת, שהיא פגיעה בליבת הדמוקרטיה, בגרעין הקשה, הבסיסי ביותר של הדמוקרטיה. וזו האפשרות של כל נבחר ציבור, של כל הציבור לבחור את נבחריו, ושנבחריו יביעו את עמדותיהם ואת האידיאולוגיה שלהם. יש מספיק חוקים שמי שעובר על החוק הפלילי, מי שאתם חושבים שמואשם בטרור, תעמידו אותו לדין. לא צריך את חוק ההשעיה, ההדחה, שבעצם הוא חוק אידיאולוגי. הוא חוק אידיאולוגי שבא לפסול חברי כנסת שאינם מחזיקים בעמדה שלכם ואינם מסכימים איתכם, והם נגד הכיבוש ופועלים נגד הכיבוש. אתם רוצים פה את עריצות הרוב. לואי ה-14 אמר, המדינה זה אני. זה בדיוק מה שאתם אומרים. מי שאומר משהו אחר ממדיניות הממשלה, זה אומר שהוא נגד מדינת ישראל. לא, אנחנו נגד מדיניות ממשלת ישראל, אנחנו לא נגד מדינת ישראל, ההפך. העובדה שהחוק הזה מוצע הוא אך ורק כדי לדחוק החוצה את מי שאתם לא מסכימים איתו. זה יתחיל בחברי כנסת הערבים, ואל תטעו, זה יעבור אחר כך לשמאלנים, וזה יעבור אחר כך הלאה. כי אם כבר ראש הממשלה ושר הביטחון מואשמים בשמאלנות והרמטכ"ל, אז לאן נגיע? זה בדיוק הכיוון שאתם הולכים בו. לצערי הרב, כל הניסיונות שלכם לסתימת פיות לא יעבדו, לא יצליחו. תודה לאל שיש שופטים בירושלים, הם יעצרו אתכם, והחוק הזה לא יהיה. תודה.